con Robert Nissen ביום הנדיבות. אוי, למיכל עמית נמנה את השן. אביגל מנסה להרגיע אותה. יש לי רעיון, אביגל. תפתחי פה גדול. אוי, מיכל שוב בוכה. היא צועקת לרופא. מה? מבריגים? מה זה קשור בכלל? לא עושים לי מברג כלום לשיניים, דוקטור. אתה לא חכם. רוצה לאכול תפוח. השן שלה נפלה בתוך התפוח. תן שלי נפלה, איזה כיף לי. יש נן מאוד נפלה איזה שיניים, תביא לה. וואו, מיכל כל כך שמחה. והיא ממשיכה לאכול מהתפוח בהנאה בלי שהשן תכאב. ילד נשתה לפי יד שיניים. וואו, משלם. פשוטי. ייי, אני צריכה לצחצח את השיניים שלי, שהן יהיו חזקות ובריאות. קצת לקבית את הקופסה שפיית השיניים, תביא לי מתנה. מיכאלה פקחה עיניים, ומה היא הרגישה מתחת לכרית? היא מרימה את הכרית ורואה הפתעה של בובה. יפה. מיכאלה כבר מצפה לפתוח את הבובה. וואו, איך פותחים אותה? זה מעניין גם אותי. תכף אני אבוא. הנה. עכשיו, זה לא אופר שרק לך יש בובה כנפה לך שן. זה לא אופר. מה? איך היא יוצאת מתוך זה? ולמה את משקה אותה? מה, היא פרח? מה, זה מתחילה לצאת? כמו פרח? וואו! אין לי מושג מה זה הבובה הזאת. תגידי לי את זה. אבל אני רואה שמיכאלה אוהבת אותה. בזהירות היא מוציאה אותה. וואו, תראי אותה. תודה פי השיניים, אני אוהבת אותך. אני אמשיך לתחתך את השיניים.